זאת למעשה הפלטה כמו שהיא מגיעה, ובסופו של דבר השאיפה היא להגיע למצב שהיא בעצם מתרחבת ויותר פתוחה. הדרך שבה אנחנו פותחים זה בעזרת בעצם הבורג המרכזי והמפתח הזה שקיבלתם אותו. על הפלטה יש חץ צהוב שמדגים בעצם את הכיוון של הפתיחה שאליו אנחנו רוצים לכוון את המפתח. ככל שהפלטה תיפתח, הבורג ייחשף, אז יהיה הרבה יותר קל למצוא. אפשר לראות שיש פה ממש חור שאליו ניתן להכניס את המפתח בעזרת המגרעת והמפתח נתפס. אז בעצם הפלטה יושבת ככה, כדאי לגשת מאחורי הילד, אפשר להשקיע אותו על ספה או למיטה, לשבת מאחוריו, להיכנס עם המפתח לבורג